בשמונת השבועות שבין ה-15 במאי ל-9 ביולי 1944 גורשו כ-437,000 מיהודי הונגריה רבתי, רובם מערי השדה, למחנה אושוויץ בירקנאו. הם גורשו מ-55 גטאות ומקומות ריכוז גדולים ב-147 רכבות מסע. רובם נרצחו בתאי הגזים בבירקנאו מיד לאחר הגעתם למחנה. כחודש לאחר הטרנספורט האחרון שהגיע מהונגריה, החלו להישלח לאושוויץ בירקנאו טרנספורטים של יהודים מגטו לודז' שבפולין. באותה עת חוסל הגטו, ובמהלך שלושת השבועות שבין השבעה ל-30 באוגוסט 1944, נשלחו למחנה כ-74,000 יהודים מלודז'. המחנה, שהוקם בפאתי העיר אושוויינצ'ים, בשלזיה עילית שבפולין, היה בתהליך של התרחבות במשך כל שנות המלחמה. תחילה שימש כמחנה ריכוז ועבודה, והחל משנת 1942 החל המחנה לתפקד גם כמחנה השמדה. בסופו של דבר נוצרה תשלובת מחנות שכללה שלושה מחנות עיקריים, המחנה הראשי, אושוויץ 1, בירקנאו ובונה מונוביץ. בנוסף, כללה תשלובת אושוויץ עשרות מחנות משנה. מחנה בירקנאו היה הגדול והמאוכלס ביותר מבין מחנות אושוויץ, ובו פעלו תאי הגזים והמשרפות. היה זה המחנה הגדול ביותר לביצוע השמדת העם היהודי באמצעות המתה בגז. רוב היהודים שנשלחו לאושוויץ, כ-1,100,000 בני אדם, בהם למעלה מ-200,000 ילדים ובני נוער, נרצחו בתאי הגז מיד עם הגעתם למחנה, או זמן קצר לאחר מכן. אושוויץ היווה יעד לשילוחים של יהודים מכל רחבי אירופה. הקבוצה הגדולה ביותר של יהודים שגורשו לאושוויץ נשלחה מהונגריה. עם גירושם של יהודי הונגריה באביב וקיץ 1944 הגיע תהליך ההשמדה במחנה לסיאו. בהוראת הימלר נעשתה במחנה הערכות מיוחדת לקראת הגעתם של משלוחי היהודים מהונגריה ורציחתם. במסגרת הערכות זו הונחה מסילת ברזל מתחנת רכבת שהייתה מחוץ למחנה אל הרציף בתוך בירקנאו. כך דיווחה מחתרת המחנה על השמדת יהודי הונגריה ב-25 במאי 1944. מאז אמצע מאי מגיעים מספר עצום של משלוחי יהודים מהונגריה. כל לילה מגיעות 8 רכבות ובמשך היום 5 רכבות. כל רכבת מכילה בין 48 ל-50 קרונות ובכל אחד מהם כ-100 אנשים. עוד נכתב בדיווח כי אנשי האס-אס שמעורבים באופן ישיר ברצח עובדים במשמרות של 48 שעות פעילות. עם הגעת הרכבות לרמפה בבירקנאו, הורדו מהן היהודים בגסות, בחיפזון ובאלימות רבה על ידי שומרי האס-אס של המחנה. היהודים נדרשו להשאיר את כל חפציהם האישיים ולהיעמד בשני טורים, טור של גברים ונערים וטור של נשים, נערות וילדים. בשלב זה עברו היהודים תהליך שכונה סלקציה, שבוצע על ידי רופאי האס-אס. במהלך הסלקציה אולצו רבים מהם להיפרד בחטף מיקיריהם, מבלי שיכלו להבין את מלוא משמעות הפרידה, בשעה שחלקם נשלחו לכיוון אחד והאחרים נשלחו לכיוון האחר. רוב היהודים נשלחו הישר אל תאי הגזים, שם נרצחו. מיעוטם, בעיקר גברים ונשים שנבחרו בתהליך הסלקציה להישלח לעבודות כפייה, עברו תהליך משפיל של רישום, גילוח שערות ראשם וגופם, חיטוי וקבלת מדי אסיר. לאחר מכן הם חולקו בין צריפי המחנה. יוסף נויהאוז, שהיה בין היהודים שגורשו לאושוויץ עם חיסול גטו לודז', מספר על ההגעה למחנה ועל הסלקציה. Thank you.
האסירים שאיבדו את רוב בני משפחתם במהלך הסלקציה נכלאו במחנה לזמן בלתי מוגבל מבלי שיכלו לדעת אם יגיע השחרור ומתי. את תקופת שהותם במחנה יפיינו חוסר ודאות באשר לגורלם ושרירותיות בנוגע לכל תחומי החיים. למרות התנאים הקשים, היו בקרב אסירי המחנה גילויי התנגדות. על פי רוב, התנגדות האסירים באה לידי ביטוי בעזרה הדדית, אולם היו גם מקרים לא מעטים של התנגדות פיזית, של ניסיונות בריחה ושל חבלה, שהמפורסם שבהם היה מרד אסירי הזונדר קומנדו באוקטובר 1944. עם התקרבות החזית הסובייטית, החלו הגרמנים לפנות את אסירי המחנה. רוב האסירים פונו למחנות ריכוז ועבודה שהיו בשטחי גרמניה ואוסטריה, שבהם ניתן היה להמשיך ולנצלם לצורכי עבודה. רוב האסירים שהוצעדו בצעדות המוות מתו מרעב, קור וצ'ישות או נורו על ידי השומרים. ב-27 בינואר 1945 נכנסו חיילי הצבא האדום לאושוויץ ושחררו את המחנה. באותה עת נותרו בכל תשלובת המחנות כ-7,000 אסירים שהיו חולים או במצב של אפיסת כוחות.